כמו שאנחנו רואים, הגנבה של מוצרי הסופר. למשל כאן, בסופר הזה, הקוטג' עולה 6 שקלים. יש כאלה שעולים פחות, כמו ב4 שקלים וב5 שקלים, ויש כאלה שגם עולים קצת יותר. אני רוצה לשאול את אחד מלקוחות הסופר, למה? איך הם מוכנים לקנות כאלה גבינות ב5 ו6 שקלים, כשיש גם כאלה שעולים 4? הנה מתקרב לו אחת מלקוחות הסופר. בוא נראה במה הוא יבחר. שלום אדוני, אנחנו מצלמים פה כתבה, אתה תסכים להתראיין? נראה לי שכן. אוקיי, אז השאלה היא, למה בחרת דווקא כנראה פה שזה גבינה, למה דווקא בגבינה הזו ולא בגבינה הזו, שאלה עולות יותר? כי זאת עולה יותר זול, ולפי עתיד זה גם אותו גבינות, אין מה לעלות, אין הבדל סתם במחירים, סתם יש הבדל במחירים. אז אתה אומר שהאיכות של הגבינות היא אותה איכות, אבל המחיר יש הבדל עצום, למשל, זה עולה 8 שקלים, וזה, כמו שאני רואה, 5 שקלים. אתה אומר שזה אותו איכות, אבל ההבדל בכסף הוא גדול. אוקיי, תודה רבה אדוני. אנחנו ננסה לתפוס את מנהל הסופר. הנה הוא. סליחה, אדוני, אני לא מעוניין להתראיין לשום כתבה, תפסיק כבר לצלם אותי.